היום הפתוח לקראת שנת תשע"ב עומד בסימן של תכנון קריירה. כאן בא לידי ביטוי השילוב המעניין במסלול האקדמי בין ידע תיאורטי ויישום פרקטי, דבר שבו אנחנו מצטיינים בהשוואה למוסדות אחרים. התואר השני היום זה בעצם הכניסה שלנו לעולם עובדה של המאה ה-21. לעניות דעתי שמסתכלים היום בקורות חיים זה האם הבן אדם יש לו MA, התחום זה כל בן אדם באשר הוא, אבל אין ספק שתואר שני זה מצרך מאוד חשוב היום, כן, מכדי לפתח קריירה עם אופק. המכללה ידועה גם בפרקטיקום שלה, הבוגרים של התואר השני כאן, יש להם השתלבות מהירה בשוק, ואני סמוך ובטוח שהקריירה שהיא תשתדרג. משפחת המסלול האקדמי, המכללה למינהל, מזמינה אתכם להצטרף לקבוצה מנצחת של 34,000 בוגרים, 12,000 סטודנטים, ולהוביל את שוק העבודה של ישראל.